פרק י"א: ויעם צופר הנעמתי ויאמר, הרוב דברים לא יענה, ואם איש שפתיים יצדק, בדיך מתים יחרישו, ותלעג ואין מחלים, ותאמר, זך לקחי, ובר הייתי בעיניך, ואולם מי ייתן אלוה דבר, ויפתח שפתיו עמך, ויגד לך תעלומות חכמה, כי כפליים לתושייה, ודע כי ישה לך אלוה מעווניך. החקר אלוה תמצא, אם עד תכלית שדי תמצא, גובהי שמיים מה תפעל, עמוקה משאול מה תדע, ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. אם יחלוף ויסגיר ויקהיל, ומי ישיבנו? כי הוא ידע מתי שווא, וירא אוון ולא יתבונן, ואיש נבוב ילבב, ועיר פרא אדם ייוולד. אם אתה הכינות לבך, ופרסת אליו כפיך, אם אוון בידך הרחיקהו, ואל תשכן באוהליך עוולה, כי אז תישא פניך ממום, והיית מוצק ולא תירא. כי אתה עמל תשכח, כמים עברו תזכור, ומצהריים יקום חלד, תעופה כבוקר תהיה. ובטחת כי יש תקווה, וחפרת לבטח תשכב, ורבצת ואין מחריד, וחילו פניך רבים. ועיני רשעים תכלנה, ומנוס אבד מנהם, ותקוותם מפח נפש.